טוב, אנחנו פה עם הפרסיוס של CSO, זה ספקולר מיקרוסקופ. אנחנו יכולים לעשות את העבודה האוטומטית עם המכשיר הזו. יש לנו דוגמה איך שזה נראה את התאים, ואנחנו רואים אחרי הפענוח שהמכשיר יעשה אוטומטיק. המכשיר למעשה עובד אוטומטיק, אין לו ג'ויסטיק, אין שום דבר. בן אדם צריך להיות בצד הזה, הפציינט בצד השני, ואז אנחנו יכולים לעשות את העבודה. יש לו את הדייטאבייס או את המאגן נתונים בתוך המערכת שאנחנו יכולים לאתר אנשים שהיו קודם, ואנחנו יכולים לראות את כל הבדיקות שהבן אדם עשה ולעשות את ההשוואות. המערכת מאוד מאוד ידידותי וקל להפעלה, מאוד פשוט. ואני חושב שבואו נתחיל לעשות איזה צילום, ותוך כדי שאנחנו נעשה את הצילום נראה איך שזה עובד, ואנחנו יכולים להמשיך ככה. אוקיי, כשאנחנו מדליקים את המכשיר אנחנו מגיע למסך ההוא. פה יש לנו שתי אופציות. יש לנו את האופציה של ה-acquire, ה-acquire זה לרכוש תמונה, או אנחנו יכולים ללכת ל-patient management ואנחנו יכולים לשים את הנתונים של הפציינט שם. שהרבה פעמים זה אפשר גם לעשות רכישה ואחר כך לצייד את זה לפציינט. ואנחנו נעשה את זה ככה היום, שתוכל לראות איך שזה עובד, וזה מאוד פשוט. לחיצה על ה-acquire, אנחנו הולך עכשיו לקבל כמה אופציות. המכשיר עובר לעין ימין. פה אנחנו יכול לשנות את הסנטריה. אנחנו מקבל פה את הריפלקס של העין בתוך המכשיר. פה אני יכול לחדד אותו, להביא את המכשיר קדימה או אחורה, והוא כבר עשה את זה אוטומטיק, בלי לחיצה, בלי שום דבר. הבדיקה נעשתה, ואנחנו יכול עכשיו לראות את התוצאות. אוקיי. שיש לנו פה תוצאות מושלמות. אנחנו יכול לראות גם הפולימגתיזם וגם הפליאומורפיזם, שזה מאוד פשוט. אחד זה הגודל של התאים, השני זה כמה צדדים יש לכל התא, את הדופן שלהם, שפה אנחנו רואים שכתוב פה 4, 5, 6 דפנות, 7 דפנות. רובם, אם מישהו נורמלי, יהיה 6 דפנות, זה הנורמליות. אנחנו רואים פה שה-total area, זה האזור שאנחנו עשינו את הבדיקה, הוא 0.16 מילימטר. אנחנו רואים שה-reliability index 67%, שזה בסדר גמור, זה בירוק. ואנחנו גם נקבל במכשיר הזאת את העובי הקנית, שפה זה 552, מאוד סטנדרטית. ואנחנו מקבל שה-cell density על הפציינט הזאת זה 2564, התאים למילימטר מרובע. שכל זה הוא המכשיר יכול לעשות אוטומטיק. יש לנו גם אופציה, אם אנחנו באמת רוצה את זה, אנחנו יכול גם לעשות את זה ידני, וגם אם יש גוטאה, אנחנו יכול לסמן את האזור של הגוטאה, והוא אחר כך יריד את התאים שנמצאים שם. אבל המכשיר באמת עושה את העבודה מאוד מאוד פשוט ומאוד טוב, וזה מה זה חשוב. אנחנו רוצים מכשיר יעיל שהבן אדם יושב, מקבל תוצאות, ואנחנו יכול להמשיך הלאה. אם אני רוצה לעשות את העין הבא, אני יכול גם ללחוץ על OS, אז המכשיר זז אוטומטיק לצד השני, ואנחנו נראה שיש פה את הריפלקס. הוא מנסה לעשות את זה לבד. הוא עשה את זה לבד, בלי לחיצה, בלי שום דבר. ככה המכשיר צריך לעבוד ברוב המקרים. רק אם יש משהו חריג, הוא יבקש את העזרה שלנו. עכשיו אנחנו נראה פה את התוצאות.
עוד הפעם, אנחנו ב-2,423 תאים, Reliability Index 66%. עוד הפעם, רוב התאים יש להם 6 דפנות, שהכל פה ממש, הבן אדם הוא מאוד נורמלי.